אהלן חברים, אז אם יש לכם או לקרוב משפחה שנפתח חשבון בנק פשוט ישן ששכחתי ממנו, אם עד היום פשוט חשבנו בראש איפה הכסף שלי, מה נסגר איתו, ומיד אחרי זה התעלמנו והמשכנו הלאה, מהיום המציאות הזו השתנתה. אתר חדש שהשיק בנק ישראל יאפשר לכם לאתר די בקלות את הכסף שלכם מהמחשב בבית ואפילו מהסמארטפון. ידעתם שבנקים בישראל שוכבים חשבונות של כמעט 9 מיליארד שקל שפשוט שכחנו מהם? אז עכשיו אנחנו נחפש ונראה איך עושים את החיפוש. אז דבר ראשון, אנחנו נכנסים לגוגל. כולם מכירים את האתר גוגל, אנחנו מחפשים הר הכסף. יפה. החיפוש הראשון שעולה, הדף הראשון שעולה, אנחנו בעצם נכנסים אליו, הר הכסף. פה יש לכם שתי עולמות, או חיפוש חשבונות בנק שנאבדו, שנשכחו, או חיפוש חשבונות פנסיונים ופוליסות ביטוח. אנחנו נחפש חסכונות פנסיונים. כאן יש לכם שתי אפשרויות, או לחפש על השם שלנו, או לחפש על שם קרוב שנפטר. רק נדבר על 3 כוכביות קטנות. תזכרו שלכל תעודת זהות, לכל בן אדם יש רק 10 חיפושים, וחשוב לדעת שהחיפוש הזה בעצם נותן לנו את כל החסכונות הפנסיונים, אבל אם אנחנו יודעים שקיים משהו בוודאות והוא לא נמצא כאן, זה לא אומר שהפנסיה הזאת היא לא קיימת לנו, היא פשוט לא במאגר הזה. ואנחנו נקבל תוצאות של איפה יש לנו את החיסכון הפנסיוני, אבל לא נדע כמה יש לנו שם. אם נרצה לדעת כמה כסף, אנחנו מתקשרים. טוב, אז אנחנו עכשיו נחפש בעצם על שמי. אנחנו מכניסים את התעודת זהות שלנו, מכניסים את התאריך הנפקה לפי ההוראות של התעודת זהות. כאן יש 2 שאלות, האם יש לנו דרכון האם הנפקנו דרכון ב3 שנים האחרונות או יצאנו מהארץ. ואנחנו עושים את הטקסט הבטחה, בעצם מזינים את הספרות שרשום לנו פה. לוחצים פה ב-V קטן שאנחנו מסכימים ומבצעים את החיפוש. טוב, אז לחצנו לבצע חיפוש וזה חיפש לנו. אנחנו לוחצים לתוצאות החיפוש ואנחנו מקבלים את התוצאות שכאן עלו לנו. במקרה שלנו קיבלנו רק חשבון פנסיוני אחד שנשכח בחברת איילון, חברה לביטוח, עם הפרטים, לאן להתקשר, אתם רואים כאן, וזה בעצם סוג המוצר שלי, זה ביטוח חיים, חסכון פנסיוני. מה שאנחנו עושים בשלב הבא זה בעצם מתקשרים למספר שכתוב כאן, ומבררים איפה הכסף שלי וכמה כסף יש לי, ואיך אני יכול להעביר אותו לחשבון פעיל. זהו עד לכאן.